שלום חברים שלי, בפתחו של יום הכיפורים רציתי להעביר איזשהו מסר אופטימי. אנה פרנק כתבה ביומנה, ילדה בת 15, שהיא לא חושבת על הסבל אלא היופי שעוד קיים. ואני שואלת את עצמי, האם בתקופה הזאת, כשכולנו עטופים באירועי 7 לאוקטובר, בזיכרונות, קמים מדי בוקר לחדשות קשות, האם אפשר בתקופה הזאת לראות את היופי? השתתפתי השבוע בהזכרה של בן של חברים שנרצח במסיבת הנובה, כאשר אחותו שהשתתפה באותה מסיבה ניצלה. המשפחה הזאת שזכתה לחייה של הבת סובלת את מותו של הבן. ההמלצה שלי הייתה שצריך להמשיך ולנוע, צריך להסתכל על הטוב, על זה שיש 4 נכדים. ההורים צריכים להמשיך להאמין שהחיים, למרות הקושי שהם כרגע חווים, ימשיכו. להיות עטופים בבני המשפחה שלהם, בחברים שלהם, ולאחוז בחיים. סיפור שאני מאוד מאוד אוהבת, מסופר על 2 ילדים שנמצאו במחקרים בקצה של הפסימיות ובקצה של האופטימיות. החוקרים לקחו את הילד הכי פסימי ונעלו אותו בחדר למשך 2 מלא בצעצועים חדשים ומלהיבים. את הילד האופטימי נעלו בחדר למשך 2 עם גללים של סוסים. כשפתחו את החדר של הפסימי, גילו אותו יושב באמצע החדר, בוכה, אומר שהוא לא הצליח להפעיל את המשחקים, פסיבי לגמרי למול היופי שהיה לידו. את הילד האופטימי הם מצאו כולו מזיע, כולו מתנשף, והחדר כולו מלא בקקי על הקירות. שאלו אותו, מה קורה כאן? והילד אמר, אם יש פה כל כך הרבה קקי, כנראה שמסתתר פה סוס פוני ואני מחפש אותו. אז בחיים שלנו ובתקופה הזאת יש הרבה מאוד סבל וקושי, והרבה מאוד דברים שאנחנו מאוד מאוד מקשים עלינו לחיות חיים רגילים, נורמליים. אבל אנחנו חייבים להמשיך ולחפש את סוס הפוני, להמשיך לנוע, להיות אקטיביים למול הדבר הזה. אז אני מאחלת לכולנו שנצליח למצוא את האור שייכנס מתוך הסדקים, את החברים, את המשפחה שלנו, לעזור לאנשים שקשה להם. מהות של עם ישראל זה לנצח, התקווה היא מה שהחזיקה אותנו במשך 2000 שנים. אז תודה, אוהבת אתכם, ותודה על ההקשבה. שנה טובה.